שלום, לילה טוב, אנחנו בטקטוס שניות לרמח"ל. תענית אסתר מחר. אל אחד יחיד ומיוחד, שמך טוב לישראל, שהם מקווים לפניך. זה יפה, כי זה, אבל התפילה מבוססת פה על פסוק מסוים, אבל הוא מתחיל קודם כל באיזושהי, דווקא משהו שהוא לא פסוק. שמך טוב לישראל, שמתייחס אל הפסוק, אבל שמך טוב לישראל, שהם מקווים לפניך, ונאמר בהם, הנה הפסוק, אך טוב לישראל, אלוהים לברא לבב. אז בואו נראה כבר מה מדובר. מעניין, נראה לי הקשר לתפילה הקודמת הוא בזה שהתפילה הקודמת הייתה עסקה ברב ורב כוח, ואנחנו בתפילה ריש ב' הייתה אתמול, והיום תפילה ריש ג' שזה ברא. יש פה כל מיני משחקים פה עם הנומריקל, המספרים של המספר הרץ של התפילות והגימטריות שלהם. בכל אופן, מה הסודות פה? אך טוב לישראל, אלוהים לברא לבב. שכל אורות של תורתך תלוי בשמך הקדוש, כמו שאמרו, כל התורה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, ואני אוהב יותר את הגרסה, כל התורה שמו של הקדוש ברוך הוא, ובאותיות שלו, והוא נכסה, הוא, שם הוויה ברוך הוא, נכסה בשתי, שני שמות, שהם מעלימים אותו והם אהיה אלוהים. זה יפה, זאת אומרת, בעצם כל השמות, שהם לא השם המיוחד, אז הם לבושים על השם המיוחד, הם מכסים אותו. זה קצת מזכיר ענייני פורים, תכף אנחנו נראה. מסכות, תחפושות, והם אהיה אלוהים, לבושים. והם אהיה אלוהים, שבשעה שישראל מבררים ליבם לפניך, שכתוב שם אלוהים לברא לבב, נכון? בפסוק. אדוני עומד להאיר להם אור שמך, זה שם אדנות, שבו ושם בהיכל קודשו ויוד כבבקה בהיכל קודשו. ידוע הדבר הזה ששם אדנות הוא גימטריה היכל 65, והוא ממש היכל לשם יוד כבבקה שנכסה בתוכו, ובהיכלו כולו אומר כבוד, וזה ונגלה כבוד השם וראו וכולי. אז איך זה, אז רגע, אז עכשיו הוא דיבר על שם אדנות שהיא חל, אבל הוא אומר שכשישראל מבררים את ליבם אז השם הזה מתעורר, אבל כתוב שמה אך טוב לישראל אלוהים לברא לבב. אז מדובר על שם אלוהים, ותכף תראו שגם יהיה. אז בואו נראה איך זה עובד, נצליח להחזיק ראש פה. אך ודאי. למה כתוב אך טוב לישראל? אך ודאי. גימטריה אהיה. כי אך 21, גימטריה אהיה. אלוהים לברא לבב. הרי אלוהים. אז יש לנו אהיה אלוהים. שנעלמים שלו בהם ולא ייכנף עוד את מוריך. לא ייכנף עוד מוריך. אז מה שמסבירים פה בפוטנוט זה שאלוהים 86 פחות 21 פחות אך פחות אהיה שווה היכל. זה הקישור האמיתי. באמת מאוד קשה היה לנחש את זה. אז זה הקשר שקושר את שלושת השמות האלה שהם לא שם הוויה, אבל גורם לזה שבעצם הם הופכים להיות לבוש לשם הוויה, אבל נראה שהם יותר, הם כאילו מעוררים את הלבוש, את ההיכל של שם הוויה, שזה שם אדנות. ששניהם מתבררים באור של שמך הקדוש שמאיר אותם, כלומר שם הוויה ושם אהיה מתבררים על ידי האור, כשישראל מבררים את הלב שלהם, את הלבב שלהם, וזה טוב. הרי כתוב שמה טוב לישראל, אלא משהו מדייק מכל מילה פה בפסוק, אך טוב לישראל. אז איך זה טוב? זה מרמז לאור. למה? כי וירא אלוהים את האור כי טוב. אך טוב, ודאי. מיד, אך טוב וחסד ירדפוני. אז הוא מחבר את זה לפסוק אחר שיש פה אך וטוב. אורות יורדים ואינם מתעכבים, לכן הם רודפים, טוב וחסד ירדפוני. וזה טוב, וירא אלוהים את האור כי טוב. אז הנה עכשיו גם אלוהים עם טוב. אך טוב, ודאי.
מיד, אך טוב החסד רפוני, סליחה, אורות יורדים אינם מתעכבים, סליחה, אז זהו, אני חוזר, אורות יורדים אינם מתעכבים, מי גורם זה? אלא ייחוד שלך שמתגלה עליהם. עכשיו עוד איזה בומבה. איזה, וזה השם אחד. אחד הרי זה גימטריה 13. נורא משמעותי הדבר הזה. מספר 13 ביהדות, כן? כי זה הכל הגימטריה של אחד. אחד גימטריה 13, שזה יוד א' א' א'. יוד א' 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 א', זה, כאילו, מה זה עיקר שם, זה עיקר מילוי ואלפים. המילוי של, המילוי השלישי בארבעת המילויי עוסמיו של שם הוויה, המילוי באלפים. כשאני כותב את שם הוויה, זה בעצם המילוי העיקרי. כשאני כותב את שם הוויה במילוי, יוד כיוד וו דלת, והי כהי אלף, וו כוו אלף וו, והי כהי אלף, אז בעצם העיקר של השם זה היוד עצמה, והשלושה אלפים, שהם באמת מכריעים את זה לכיוון המילוי של מה, ולא המילוי של נניח אב, שהוא עולה 72, ואז הכל ממולא בהי, ביוד, סליחה. אז ההי זה הי יוד, והוו זה וו יוד וו. אז קיצור, אז העיקר של שם, של שם מה, הוא יוד א' א' א'. עכשיו, מה זה א' שלושה אלפים? אז הוא מסביר, יוד זה יוד כרבקה, א' זה אהיה, א' זה אלוקים, וא' זה אדנות. ממש שלושת השמות האלה, ארבעת השמות האלה, הוויה, שהוא נכסה על ידי אלוהים, אהיה ואדנות, שזה השלושה אלפים. שם יוד כרבקה שולט בכולם, אך טוב לישראל ודאי, אך טוב החסד, והרי אמת שולט שהוא שמך הקדוש, סורק כולו זרע אמת. עכשיו יש פה איזו תמונה של... סורק זה משהו שקשור לגפן, אז יש לנו פה ערב טוב, עידה, סורק כולו זה האמת, וזה גפן שאינה מקבלת הרכבה, שכל שאר השמות מהם תלויה הרכבה לפי מעשיהם של בני אדם. מעניין, כאילו הרי שם הוויה שהוא אמת הוא באמת שם מיוחד, אז הוא לא משותף לכלום. בעוד שכל שאר השמות יש להם שיתוף. כן, אלוהים זה גם דיינים. שם אדנות זה גם אדונים שלי. אז יש לכל השמות אחרים. חוץ מיוד כרגש, זה רק שמו שלו, וזה לא משותף לשום דבר אחר. אבל הוא אומר פה את זה בצורה כזאת, שכל שאר... אז ממילא שם הוויה נהיה כמו גפן, שלא מקבל את הרכבה, שכל שאר השמות, מהם תלויה הרכבה, לפי מעשיהם של בני אדם, זה נקרא הרכבה. שאנחנו משפיעים במעשינו, בבחירה החופשית שלנו, אנחנו כאילו, התוצאות של זה, זה ניכר בשמות האלה. אבל שם הוויה הוא מעבר לבחירה, אני מבין כאן. זה חידוש. שכל שאר השמות, מהם תלויה הרכבה, לפי מעשיהם של בני אדם, בסוד הבחירה החופשית. טוב ברע ורע בטוב, הוא מצטט פסוק כמובן פרפרזה על פסוק שעוסק בעניינים אחרים של, של, של מעשר בהמה, סליחה, בדיני תמורה, אבל הוא מקשר את זה לעניין הבחירה החופשית, טוב ועניין של ההסתר פנים, תראו תכף, טוב ברע, רע בטוב, וזה רשע וטוב לו, צדיק ורע לו, כן, כל הדברים ההפוכים שאנחנו רואים בעולם הזה, ש... שאפילו משה רבנו לא הבין איך זה עובד, ולשיטה אחת הוא קיבל תשובה, לשיטה שנייה אחרת לא קיבל תשובה. למה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אבל, שם יוד כרבקה, ברוך הוא לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו, כלומר, בשם הזה, בעצם הכל מסתדר, מסתדר, אני רואה, אני רואה שלא לא, לא דייקתי, זאת אומרת, זה לא עניין של בחירה, אלא זה יותר עניין של הנהגה. זאת אומרת, ששאר השמות, זאת אומרת, זה כן קשור כמו על הבחירה. הוא אומר בפירוש, לפי מעשיהם של בני אדם, אבל הוא לא מדבר פה כך על, הוא מדבר יותר על התוצאה הזאת, שעל ידי המעשים הלא טובים שלנו, אנחנו גורמים בעצם ערבוב.
של רע וטוב וטוב ורע. על ידי הבחירה הרעה, הרעה דווקא שלנו. ושם הוויה פשוט מסדר את הדברים בהנהגה הנכונה. אני אולי בהזדמנות זאת, עוד פעם אני אחזור על דבריו של הרב הוטנר, שאומר שכאילו אנחנו מדברים הרבה ועוסקים הרבה בעניין של האסתר פנים, אנחנו מגילת אסתר, אז על כל הקושיות שיש, אז אנחנו רואים, זה נקרא כל מיני, כשאנחנו רואים דברים שאי אפשר להבין אותם, אנחנו רואים אלה כבשי דרחמנה, אלה הדברים שכבושים עם ריבונו של עולם. וזו בעצם ההנהגה הנסתרת שלו, שבאת, הרי הכל הולך בסופו של דבר לטוב, אבל יש את ההנהגה הנסתרת של צדיק ורע לו ורשע וטוב לו, זו ההנהגה הנסתרת, כי אנחנו לא מבינים איך זה מוביל אל הטוב. אבל, הוא אומר, צריך לא לשכוח שיש גם את ההנהגה כאילו הגלויה של צדיק וטוב לו, רשע ורע לו. זה חשוב. זה יפה, אהבת, אני תזכור, תמיד אני אוהב את החלק הזה, פחד יצחק. אז זה צריך לזכור, כן? שהוא מדבר, שלא צריך לשכוח שגם את ההנהגה הגלויה. אז זהו, אז ההנהגה הגלויה זה כששם הוויה מתעורר, לפי זה כך יוצא, וכנראה כשיוצא מההסתר שלו, ואז אין הסתר פנים, אז נהיית ההנהגה כאילו הישרה, של צדיק וטוב לו, רשע ורע לו. לתת לאיש כדרכיו, לא הפוך, כמו שאנחנו רואים בעיניים. וחפרים על עליו, גפן ודאי, אותו העת שלא מקבל הרכבה, להגיד כי ישר השם, ישר הכוונה, הנהגה הישרה, של טוב לטוב ורע לרע. ישראל מצד זה הם גפן, שנאמר בהם הבית משמיים וראה אופקות גפן זאת, כן, פרק חזק מאוד שם, בתהילים, תהילים פי. הרי אנו מקווים לפניך כדי שתתגלה עליהם בעמיתך, ומיד כל רע שהוא מורכב בהם יאמר בו, וברותי מכם המורידים והפושעים בי, יישארו כולם זרע אמת. יש פה איזה, אני חושב שהוא גם רומס פה קצת להרבוביה הזאת של ערב רב. אני לא אוהב להיכנס לכאלה אקטואליה, אבל זה קצת מזכיר את הכוונות הגיור, שפתאום עכשיו הגיור הלא אחראי, הרעיונות שעולים עכשיו, אז שזה בעצם לכן נאמר למשה רבנו, לך רד כי שחט עמך, לך רד, רב לך, אל תוסף עליהם הדבר הזה, רב, ערב רב הוא באחריותך, שחט עמך. אז זהו, אז מדבר פה על כשמשם הוויה מתגלה, אז הדברים מתבררים, וכל מי שלא שייך באמת נפלט החוצה. וישארו כולם זרע האמת, מיד ונקרא ירושלים עיר האמת, והר השם צבאות, הר הקודש, גלי איכותך למקוויך באמת, לא לנו אדוני, לא לנו, כי לשמך תן כבוד על חסדך ועל עמיתך לשועתך כביתי אדוני. זהו, עד כאן התפילה, עוד פעם שהיא יוצאת מהפסוק, אך טוב לישראל אלוהים לברא לבב, שאך זה שם אהיה, נאמר זה אהיה, אלוהים זה שם אלוהים, ששם אלוהים ושם אח, כשישראל מבררים את ליבם, לברר לבב, אז מאיר אור שהוא טוב, אמרתי את כל המילים בפסוק, אח, טוב לישראל, אלוהים לברר לבב, אז מאיר האור שהוא טוב, וגורם לשם עדנות להיות היכל לשם הוויה, ואז שם הוויה מתעורר, ומחזיר את הכל להנהגה הישרה. זהו, טוב, תודה. למי שיהיה בשידור חי, ולמי שצריך לבנו אחר כך. אני כבר החלטתי בסוף שאני כן כבר, באמת, כל כך הרבה שנים, אני כבר מקפיד לצלם כל תפילה ומעלה אותה לקבוצה, אז זה באמת, זה לא הזמן עכשיו, 10 תפילות לפני הסוף שאני, טיפה יותר מ-10 נראה לי, שאני אעצור בדבר הזה. אז בעזרת השם נמשיך עם העתקת הספר לקבוצה. טוב, לילה טוב, ו... אנחנו נתראה מחר במוצאי התענית בפורים, פורים תפרזים, אני מוקף ברוך השם. אבל כן, אין סיבה שאנחנו נוותר. נראה, אולי נעשה משהו על פורים או נלמד עוד תפילה. טוב, שיהיה לילה טוב.